אל תרגישו יותר מדי בנוח. זה שתענוגות לקשישים בלבד. ואני מכבד את זה. תוכלו להשיג את הסירה השנייה? מי שמשיט אותה גנב לנו את הסחלב. חבל, לא משלמים לי על זה. בבקשה, מר קפטן בולופנר, אדוני. אין לי זמן להסביר, אבל אנחנו במשימה של אהבה. אהבה? טוב, זה סיפור אחר. הייתי מאוהב פעם כשחייתי בשדה של אננס בהוואי. לעולם לא אשכח אותך, טרי. תחזיקו את הפאות ואת השיניים, חברים. צריך להשיג את הסירה. מה אתה עושה? אנחנו נאבד אותו. אני לא מאבד אנשים, רק ארבעים ואת הבוין הזאת. היה מדהים! אני מכיר את הביצה הזאת כמו את כף הים! אל תוותרו על המשימה! כל מה שיש לנו בחיים זה אהבה! טרי! מה נעשה? אל תסתכל עליי! לי לא מרשים אפילו להפעיל מעברר! זוזו הצידה, הבנים! תמיד רציתי להשאיר צירה חמותה כזאת, ואם יש צורך במהירות! לינקולן, קלייד! אבא? מה אתה עושה כאן? מה אתה עושה כאן? תפסתי אותך! אתה חלב! לא! לא! אבא לא יוכל לעמוד בזה! האורד לעולם לא יסלח לי! רגע, מה? ממה אבא יהיה הרוס בדיוק? אני סוג של השקטתי יותר מדי את הסחלב ובערך הרגתי אותו. שנינו עשינו את זה, וחשבנו שאם נחליף אותו... רגע, זה מה שקרה לצמח? לא מצאתי אותו ונלחצתי. ידעתי שחייבים להחליף אותו לפני שאבא שלך יחזור. הרגתי את הדבר הזה כל כך הרבה פעמים שקניתי את הציוד הזה. וסירת מעברר, תמיד הצלחתי להביא תחליף לפני שהאוי שם לב שהוא נעלם. עד עכשיו... כן, סיפור מגניב, אבל צריך לסיים את הסיור. אז אם לא אכפת לך... טוב, נצטרך לחזור הביתה ולהתמודד עם המציאות. ועם הבכי. ועם הנזלת. כמות מזעזעת של נזלת. אז הסחלב נקרא לגזרים ושקע בקרקעית הביצה. או, תודה לאל! שלא תבין לא נכון, אני אוהב את הצמח החמוד שלי, אבל הוא דרש כל כך הרבה טיפול, הייתי צריך לארגן מסביבו את כל הלוז שלי. ועדיין הרגתי אותו והחלפתי אותו איזה 8 פעמים. לא רציתי להיפטר ממנו כי הוא סמל לאהבה שלנו, אבל בלב רציתי שהוא פשוט ייעלם. אבל היית קשור כל כך לסחלב הזה, בכל פעם שהוא פרח בכית משמחה. זאת לא הייתה השמחה. אני אף פעם לא אהיה חופשי. אז אתה לא כועס שהרסנו את סמל האהבה שלכם? לא הייתי זקוק לצמח שיזכיר לי שאני אהוב. תראו מה עשיתם עבורי היום. אם זאת לא אהבה, אני לא יודע מה זאת אהבה. הנה הנזלת. טוב, כנראה שסתם פספסנו את ספר הקומיקס החדש של דיוויד סטיל. כן, החנות נסגרת עוד 10 דקות. אין מצב שנספיק להגיע בזמן. אל תדאג, זה עליי. אני רוצה לראות חגורות הצלה!